להיות קשה אבל יציב מצבו של קצין צה"ל שנפצע אתמול בפיגוע דריסה בבנימין. הריאות לא מתפקדות באופן מושלם, אבל המשפחה מקווים לטוב. מוקדם יותר שוחחנו עם אביו של הקצין, עם נועם. נועם אליצור, שלום לך אדוני. שלום רב. מה שלום ישראל, מה מצבו כעת? ברוך השם, מצבו יציב, אבל הוא עדיין, מונשם ומורדם. אנחנו מקווים שב-24 שעות הקרובות הוא יתעורר. אתמול הוא הגיע לבית החולים במצב קשה, זה היה דיווח. כן, קשה כי הוא לא, נשם בכוחות עצמו. לכן הוא מוגדר כקשה. כן. והיום איך מגדירים את מצבו הרופאים? לא, עדיין קשה, אבל היום מצבו יציב. לעומת אתמול שלא היה יציב, אז היום מצבו יציב, הגוף יותר נרגע. זה טוב. ולכן יש מקום כבר להתחיל לנסות לראות, אולי הוא יתעורר. איפה היו הפגיעות? הפגיעות היו בעיקר ברגל. וקצת בפנים. אנחנו שומעים שהרבה מבקרים מגיעים אליך לדרוש בשלומו של ישראל, ואני מבין שאתם גם מאוד מעריכים את הצוות הרפואי. הצוות הרפואי זה צוות נפלא, יומם ולילה, כמו חיילי צה"ל שערים גם בלילה, הצוות הרפואי 24 שעות, לא רק האחיות, גם ראש המחלקה. אין מילים על מה שהם עושים פה. אנחנו סומכים עליהם. אתה כבר דיברת עם החברים של ישראל כדי להבין מה בדיוק קרה שם בתקרית, מאיפה הגיעו, איך הגיעו? יש לנו בן שהוא גם בכפיר, והוא קצין בכפיר, ולכן דיברנו איתו. הוא הצינור שלנו לדעת מה קרה שם. לך אין ספק שמדובר בפיגוע דריסה, אני מבין, כי בכפר משפחות המחבלים טענו שזו הייתה תאונת דרכים. זה לא מסתדר לך הסיפור הזה. זה הייתה חוליית מחבלים ששעה לפני כן זרקה בקבוקי תבערה, מטענים, וחיפשו אותם כבר כמה זמן. אז זה לא היה פיגוע דריסה במובן הרגיל. הם פשוט שם במסגרת הפעילות שלהם באותו לילה, חוץ מלעצור את המבוקש, הם גם, הכוח הזה בסופו של דבר חיסל את חוליית המחבלים. היו להם מטענים ברכב. כן. כאמור, לך יש שני בנים שמשרתים היום בכפיר. חששות שליוו אותך בתקופה האחרונה, היית מוטרד ממה שעלול לקרות, או שסך הכל היית רגוע? קודם כל, נכון, בשנים האחרונות יש לנו שניים בכפיר, בעבר היה מאוד בן קצין בכפיר. וא', אנחנו לא המשפחה היחידה שיש לה יותר מבן אחד שמשרת בקבע בצה"ל, אנחנו חלק מהרבה משפחות כאלו. קודם כל, הרבה שמחה שהבנים עושים דברים חשובים. כנראה קיבלו חינוך טוב בבית ובמוסדות החינוך, והם עושים מה שכל אחד שיכול צריך לעשות היום. לפעול לטובת... מה עובר על אבא שהבנים שלו הם קצינים בכפיר, שניים, שלושה, כשבחודשים האחרונים אנחנו עדים למספר אירועי ירי על חיילים של החטיבה בטרמפיאדה בעופרה, עמדת שמירה שהותקפה? הם באמת בכפיר משרתים בעיקר ביהודה ושומרון, ואתה... כשאני חושב על הבנים שלי אני מתמלא ברוח גבורה, אתה יודע מה הם עושים, אתה יודע כמה הם מתאמצים, כמה הם מוסרים את כל הכוחות שלהם ואת כל המאמצים שלהם לשמור על הביטחון של התושבים. והרבה שמחה והרבה הערכה והרבה התמלאות בכוחות ממה שהם עושים. אז הם עושים כל מה שהם יכולים, ומעבר לזה, זה לא בשליטה. אתה רואה שגם פה באירוע הזה שהרכב דרס אותו, הוא עשה כל מה שהוא יכול, בכל אופן הגיע הרכב, אבל עדיין באמת ברחמי שמיים היה חסד גדול. הרכב שדרס אותו נכנס בתוך הרכב הצבאי, והוא לא היה באמצע, הוא היה על הרצפה, וזה מה שהציל אותו בעצם, שהוא נקרר על הרצפה מתחת לרכב הצבאי, והיה יכול להיגמר אחרת. אז גם בתוך האירוע הלא נעים היה פשוט נס גדול. מה אומרים הרופאים? מתי התחילו להוריד קצת את חומרי ההרדמה של ישראל? מנסים מדי פעם, לא בלחץ. אנחנו לא ממהרים לשום מקום, ומה שיהיה טוב לו. שעות, יום, יומיים, הכל בסדר. אתה מחכה כבר לדבר איתו, אני מניח. אנחנו בתהליך,
אנחנו מדברים איתם גם ככה, אתה לא יודע מה, מי שנמצא במצב הזה יכול להיות שהוא שומע, אחר כך הוא יספר לך שאמרת לידו שטויות, אתה רוצה להגיד לו דברים טובים ומחזקים. מה אתה אומר לו? אוהבים אותו, מחבקים, מנשקים. זה טוב. נועם אליצור, אבא של סרן ישראל מאיר אליצור, הרבה תודה שדיברת איתנו, מחזיקים הצבאות, שיהיו בשורות טובות. תודה רבה לך. אמן.